לרקוד. תנו לה לרקוד על השולחן. יאללה, לכי תעמדי על השולחן. יאללה. יאלי, אני מתעלפת על הילדה הזאת, על כל הילדים האלה. יאלי, אני לא רואה. יאללה, אני מתעלפת, היא עושה עם התחת. מטוסיק, היא עושה עם מטוסיק. מה קורה? אני לא פתילה. יאלי? לא, לא הייתי פה, לא תעשו את זה, די. יאלי, look at me. יאלי, יאלי, וואו. יאלי, יאלי. ובין לכם שיעורים כפרות.